אלה מאוד חיוניים. חמאס לא רק שלא זה, הוא עומד זקוף על רגליו בקהיר ודורש ותובע את תביעותיו, ולכן צריך לעבור למהלכים הרבה יותר אגרסיביים, יותר קשים, פגיעות יותר עמוקות. את רוצה מה? למשל, חסר לי הדחיה של ביירות גם בעזה. אז פגעו במבנה כזה ובמבנה אחר הרבה יותר. הכל לא על מנת לפגוע חס וחלילה. השנייה, רוני, בוא נראה לך תמונות של מה שקורה עכשיו בעזה, אם אפשר. אז בואו נראה תמונות של הפצצות של חיל האוויר. זה הפצצה עכשיו שהייתה על בית ששייך למשפחת דלו בעזה, משפחה שאני לא מכיר, אולי דוקטור אחמד מכיר. הם מדברים שם על שלושה אזרחים הרוגים, והשידור כמובן מתמקד. יכול להיות שעכשיו רוני דניאל מרוצה? יכול להיות שאתה מרוצה עכשיו, רוני דניאל? אם אתה מקשיב? יכול להיות שעכשיו אתה מרוצה, מר דניאל? הפציצו בית והרגו שלושה אנשים. זה הדחיה שאתה רוצה? אתה צריך להתבייש. אתה צריך להתבייש, אתה חסר רגש אנושי. אתה קורא לצבא למחוק בתים. התבייש לך. אתה פרשן צבאי. אתה פרשן צבאי, אתה קורא לאנשים חבר הכנסת טיבי, חבר הכנסת טיבי, זה מה שאתה רוצה, זה התפקיד שלך להסיט את צהל, זה התפקיד של פרשן צבאי. הרגו שלושה ילדים. חבר הכנסת טיבי, חבר הכנסת טיבי, אני מבקשת כאן להגיע את הרוחות. אני לפחות מגלה אמפתיה למשפחות בדרום. חבר הכנסת טיבי, אני מבקשת. אתה קורא לאנשים, אתה קורא לצבא לפגוע באזרחים. הנה, בדרו, עכשיו אתה מרוצה? חבר הכנסת טיבי, אני רוצה ברשותך גם לדווח על פגיעה בשעה זו, פגיעה ישירה בבית באופקים. רק רגע, כן רוני, אני איתך. סליחה, אני לא שמח שאזרחים חפים מפני... ככה נשמעת, ככה נשמעת. ככה אתה מתרגם אותי, אני לא נשמעתי ככה. אני לא יודע מי האזרחים האלה, ואם זה אכן אזרחים... אני יודע, אני מכיר את המשפחה הזאת. אז אני לא מתחרה איתך בלהכיר. אני אומר שאזרחים תמימים צריך לעשות כל מאמץ שלא ייפגעו. כל מאמץ וכל בית, אגב, עשו 50,000 טלפונים למיני בתים שגרים שם באמת אזרחים תמימים, אבל בקומה הראשונה יש מחסן תחמושת גדול. אז עשו למעלה מ-50,000 טלפונים לבקש אותם לצאת כי הבית ייפגע. באופן הזה צריך לעבוד. לא לפגוע באזרחים, ועד עכשיו באמת אזרחים תמימים לא נפגעו. נפגעו... אתה לא יודע מה היה בהדחיה, מר דניאל. בהדחיה שאתה רצית שצהל יפעל בה... כן, כן. מחקו את השכונה והרגו... אבל חבר הכנסת טיבי, לא שמענו ממך גינויים שהיו שלושה הרוגים... שמעתם, תסיקו לקשקש שלא שמעתם ממני גינויים. אמרתי בצורה מוסרית, פוליטית, שאני מתנגד לטילים האלה. אי אפשר לפגוע באזרחים בדרום. אבל ההבדל ביני לביניכם, שיש אנשים שדורשים לפגוע בפלסטינים, אני אומר, תפסיקו לפגוע, גם בישראלים וגם בפלסטינים. מצב, יש הבדל. מצב שבו 12 שנים, כמעט מיליון אזרחים נמצאים. חבר'ה, תנו לי להגיד משהו. כן, רוני. אני לא שמח שאזרחים תמימים נפגעים, והרגישות של אחמד טיבי לאזרחים בצד ההוא, לא מצאתי אותה בצד הזה, וגם אזרחים שלא נפגעים. אזרחים צריכים להיות מחוץ לעניין, אבל הדבר הזה צריך להיות ברור גם בצד הזה של עזה, כשהם יורים, אני עומד עכשיו בסדרות ובאשדוד ובכל המקומות האלה, גם הם צריכים להיות מחוץ לעניין. וגם האזעקה שאנחנו שומעים למצב... ברגע זה באשדוד, רוני, אנחנו רק נעדכן שבשעה זו נשמעת אזעקה באשדוד. כן, וזה צריך להגיד לחבר הכנסת טיבי, זה ירי לעבר אזרחים, אם הוא לא שם לב. אני מתנגד לו, אני כמה צריך לחזור על זה, אבל אני לא חוזר על זה למענך. צריך לכתור להפסקת אש שאתה מתנגד לה. אתה אמרת שלא צריך לחתום היום על הסכם בתגובה לדברים. יש לכתור להפסקת אש כדי לחסוך חיי אדם. בסדר. תראה, יש לך יתרון עליי כי אתה צועק הרבה יותר חזק. אני מפה קצת פחות. אתה מסית יותר, אולי אני צועק. כי כואב לי. לך לא כואב שיש שלושה אזרחים. לי כואב, גם כאן וגם שם. אל תתגר אותי ואל תפרש אותי. אני מציע לך להתנצל על מה שאמרת. אני מציע לך לחזור לך מהדברים.
חברים, אני חושבת שאנחנו... אני לא מבין מה, אתה כועס עכשיו או משהו כזה? תירגע רגע אחד. חברים, אנחנו רוצים... אני כועס. חברים, על צורך. רוני, רוני, אני מאוד כועס. אני רוצה להמשיך הלאה, כי יש עדיין הרבה אזעקות, יש פגיעה בבית באופקים, אזעקה עכשיו באשדוד. חבר הכנסת טיבי, גם אתה עושה פה באולפן סוג של טרור עם הצעקות האלה. בסדר גמור. תירגע בבקשה. אני בז לסגנון שלך. טרור. מי שקורא לבדל אזרחי ומסיג לטרור, אני בז לסגנון שלך. רוני דניאל, חבר הכנסת, אני בז לסגנון שלך. ועוד איך דחיה. תודה רבה לשניכם, אני רוצה... דחיה, על מנת שיבינו שזה לא יכול להימשך. קרן, קחי את המשכות. תודה רבה לשניכם בשלב הזה. אנחנו רוצים לעדכן